צריך להפסיק לעשות את המשימה. אני כמעט סיימתי. וואי, למה את עושה את זה? כי את מצחיקה. את נראית כל כך מגוחך. בנות, תראו על היא בת ים הכי נוראית שראינו אף פעם. תפסיקו, זה לא נכון. אני לא יכולה להיות כאן יותר. שלום לכולם, שמי נייט ואני ארבעת. שלום חציר, נכיר? בטח, יפיפייה. לא הצלחת להישאר על הזנב? שלום, שמי ויויאן. יש לי צוואר הכי יפה מכל בנות ים. וואי, אל תסיר, אל תתייחס אליה. הוא שלי. נו, אני אנשוך את כולה. לא, אני הופכת. יש לי ניבים וגם אוזניים. חדים, תודה נייט, אנחנו כל כך מבריקות. ואני, גם אני רוצה, בבקשה. לא, סליחה. אני לא יכול לנשוך אותה. מי הלכי? אין לך מקום, נייט רק שלנו. עזבי. הנה. למה אתן כל כך רעות? אני לא אחזור לבית הספר, אפילו אכפת לא רוצה לנשוך אותי. מה זה הצליל הזה? מה מתחת למיטה שלי? בואו נבדוק. זה? בת? וואו, היא כל כך יפה. אנסה לי לחוץ. את הלב? איך זה? את ארפתית. אני מפחדת. אני צריכה לבדוק את השיניים שלך. זה מגעיל. מה אני יכולה להמציא? נכון. קודם כל, אני צריכה לאכול קצת. יופי. עכשיו, יש לי כל כך המון כוח שאני יכולה לשפר את השיניים שלך. אבל קודם כל, אנחנו לא צריכים את זה. איזה סיוט. עכשיו נצחצח את השיניים שלך. יצא. עכשיו אנחנו צריכות לצאת ולחזור לראי. וואו, יש לי שיניים כל כך יפות. אני שמחה. תדמי את הדם. את צריכה ניבים. כן. יופי. יפה. הנה, אנחנו עשינו חיוך. ארפדים יפה. שלב הבא. בואו נבדוק. מה נחכה הלאה? הנה, מה אתם חושבים על לפני ועל אחרי? שלום, מכשפה. מה נעשה? קודם כל, צריך לשטוף את הפנים. זה יכול לעזור לך נגד חדשקונים. בטוח את רוצה? כן. קחי. תודה. אני צריכה לשים את זה על החדשקונים? לא. זה גדל. מה נעשה? סליחה. לקחתי קרם לא נכון. טוב, בבקשה, זה בשבילך. עכשיו נעשה הכל מהר. נו, לא לצעוק. את זה אני לא צריכה. טוב, עכשיו אני צריכה לפתוח את הקופסה המסתורית. נשתמש בהכל. תראי, נעשה פנים יפים, גם מצוינים. נשתמש במשהו מיוחד. זה יכול לקחת את כל החדשקונים שלך. זהו זה. אבל תסתכלי, זה כבר יותר טוב. כן, באמת. זה נראה טוב מאוד. עכשיו צריך להשתמש בקצף. שמים בפנים. עכשיו צריך לנקות בעזרת המגבת. וואלה. את כבר בת ים אחרת. רגע, מה עוד? אופס. זאת הייתה
קצף לשפם. לא, מה זה? מגרד לי את האף. לא לצעוק, זהו. ככה יותר טוב. לא, איזה סיוט. חבר'ה, מה אתם חושבים? על לפני ואחרי, אני כל כך יפה. זהו זה, עשיתי משימה. משימה הושלמה. טוב, עכשיו אנחנו צריכים לעשות דיבור? מה? איפה אני? עדיין פה? מה נעשה? צלצול? מי מתקשר אליי? את נראית מגעיל. מה עם השיער שלך? איזה סיוט. אני לוקח אותך לסלון שלי. הוא יודע מה לעשות. ראיתם את התספורת שלו? זה מדהים. שלום, יפייה. אני אעזור לך. זה מגעיל. שיער שלך מגעיל. קודם כל, צריך לעשות תספורת. לא לזוז בבקשה. את דואגת על האוזניים? מה זה? וואו, זה מתאים לי. תודה. בטח, זה לא קל. עכשיו אנחנו נשתמש תרסיס עם ריח. איזה יופי, מנצנץ כל כך. איזה יופי. וואו, אני אוהבת את התספורת והצבע. מה נעשה הלאה? וואו, יותר מדי שאלות, זוזי. יש לי עיתון בשבילך. אפשר לבחור את האיפור. וואו. זה כל כך בהיר ויפה, כן? באמת? לא. עדיף לעשות את זה. מה אני שואל בכלל? אני אעשה בעצמי. איפה זה? אוקיי, אשתמש בשלי. זה רך מאוד. כיף. מוסיפים צלליות עיניים. אחרי זה, שפתון, לא לזוז. ועכשיו, תסתכלי. באמת? אני לא מאמינה. זאת אני? וואו, אני כל כך יפה. מה זה עושה פה? אתה לף מגעיל. עוף מפה, עוף. אני אתפוס אותך עכשיו. הנה זה. מצוין. תפסתי את הלף. רעיון. בואו נעשה כאן ציור יפה. מבריק. אני כל כך נחמדה. תודה רבה לך. וואו, אני דומה להרפתית. כל הכבוד. בואו נבדוק מה נעשה עליו. ועכשיו בוחרים את הלוק חדש. יופי! תודה! איפה היא? אני אתגעגע! וואו! אני עכשיו אצל רוח? זה מפחיד! איך היא עשתה את זה? שלום, אני אבחר לך לוק חדש, אבל זנב הזה? צריך לעשות משהו? יש רעיון. יש לי ארון גדול. ניקח כמה. הנה קודם כל. שים לה ורודה. לא זה. ואם. ככה. לא זה. זה אולי? טוב יותר. אולי ככה. ונשנה. סליחה. לא זה הם. טוב. אני יכולה לעשות את ההחלפה חדשה. אני צריכה בת וקצת זמן. ממש מעט זמן ועוד סבלנות. ככה. מוכן?
השמלה הכי יפה שלך. בבקשה. זה נראה מבריק. כל הכבוד לי. עכשיו, משימה אחרונה ושלמה, ואת צריכה לעשות משהו עם עיניים. קדימה! וואו! עכשיו יש לי לוק ושלם! יופי, תודה רבה! ביי ביי, אני אטוס! בנות, אתן כל כך יפות. מי זה כאן? שלום לכולם! אני מיה. מה אתם חושבים עליי עכשיו? אני גם ארפדית. את מפחידה אותנו. וואו, את כל כך מדהימה. אני אוהב אותך. אני רוצה להיות איתך עד סוף החיים. אהבתם את הסרטון שלנו? בבקשה שימו לייק, הרשמו לערוץ שלנו ונתראה בקרוב. ביי ביי!